ואז קופצים משם. Let's do it. אנחנו כאילו, נתלים וקופצים. זה לא כל כך גבוה כמו שאתם חושבים, אבל קצת קשה להיכנס לשם. אחר כך, כאילו, אורן מסיימים את זה, ואז אחר כך נעשה פארט 3 של פארט 2. קיצור, לא משנה. נעלה את כל זה בסרטון אחד, ככה אורן יגזור וידביק. עם דף. הנה, פה. ופה. אנחנו עומדים לעלות לפה. יאללה אורן. תשים את הטלפון, פשוט שיראה, שיקלוט איך אומרים. רגע אורן, יש לי רעיון. רגע, מפה עוברים ככה. לא אורן, תביא. הנה ככה. אני אבדוק אם זה קולט. נראה לי זה קולט, יאללה אורן. תמשוך לי. זוז. אורן, עכשיו תקעו את זה עוד. אני רואה שעכשיו לא נעשה את זה, לא? או שכן. תמשוך אורן. ותביא לי את הבוט. אבל עכשיו אני... טוב, בסדר, אני מנסה לשמור. יאללה, תבוא. עכשיו תחזור לו איך יכול לבוא. היי, פה נהיה. רגע, מי ייקח את הטלפון? טוב, אנחנו עומדים לקפוץ משם. ואז אני אכנס עוד פעם, ואני אקפוץ משם עוד פעם. אני כבר קפצתי. אורן, תעלה מהר. מהר, אורן. נו, יאללה. אני מאחר עוד מעט. האמת החוג די קרוב, אבל לא אכפת לי. נו, בחייאת אורן. קיצור, עולים פה, קופצים לשם לאדום הזה, ואז עוברים משם, קופצים מפה. נו, בחייאת אורן. תנסה קצת יותר שמאלה. הנה, אתה רואה אורן? תסתכל. יש שם איפשהו לשים את... כן, פה. לא יודע, אורן לא מצליח, אבל... לא, זה לא טוב. הצלחתי אבל. עכשיו אני מבין. נו, מהר. פשוט אני אפתח. כן, ואז אני אעבור מהר. תתכופף אורן כבנימיני. טוב, אורן לא הצליח לעלות, כך. שים את הטלפון פה בינתיים. אני מושג למה, אבל הסרטון הזה פשוט לא הולך. עברתי. אילן עכשיו יטפס. הנה אילן הולך לקפוץ לגב. קפץ. טוב, קיצור, אני חייב ללכת לשיעור. ביי. נתראה בפעם הבאה.